בעלי עסקים יקרים, אני פונה אליכם כי הכלכלה הישראלית תלויה בנו. זה ממש לא הזמן להפסיק פעילות או להוריד הילוך בעסק, ממש לא. אני יודעת שהמצב מאתגר, אני יודעת שזה קשה, אני יודעת שזה קשה נפשית. תאמינו לי, אני יודעת, גם אני חווה את מה שאתם חווים. יחד עם זאת, אם אנחנו עכשיו נוריד רגל מהגז ונפסיק את כל העסקים, הכלכלה הישראלית תקרוס ואסור לנו שהדבר הזה יקרה. מי שלא מכיר אותי, קוראים לי ליבי אברמוב, נעים מאוד. אני הבעלים והמנכ"לית של האקדמיה למכירות. ישבתי ימים כלילות, הכנתי לכם מצגת עם כלים פרקטיים להתמודד במשבר ההזוי הזה שנקלענו אליו. איך להרים את העסק, איך להרים את הראש מעל המים ובכל זאת להכניס הכנסות גם בתקופת המלחמה. השידור הוא ללא עלות בכלל, חינמי. שלחו אותו לכל החברים שלכם, לכל העסקים שאתם מכירים, כדי שגם הם יוכלו להרוויח. בבקשה, כנסו ללינק הזה פה מתחת לסרטון ותירשמו ותצילו את הכלכלה הישראלית. עד אז שיהיו בשורות טובות לכל עם ישראל. אמן.